כן? לדורון VMM זה טוב? אני עברנו את המקצוע שלו, כינס לי של האוויר? זה בשבילכם חבר'ה. בשבילנו? בשקל פילום. למה אתה חושב? זריז בבקשה, זריז. לא הצלחתי תיקח פיתה, אם זה הדבר היחידי סגור לך את הפה. יאללה, מבצע חדש. כל הכבוד, אבי. בצד ימין שלך. טוב, אני לא אכחיש שהערב הזה אותי אישית מאוד מרגש. סך הכל נפגשנו פעם ראשונה, וכולכם זוכרים ודאי, 30 לאוגוסט 89, היינו אז 39 תלמידים, אחרי זה הצטרף אלינו יוסי קרקו, היינו 40. ואני הודעתי אז שמבחינתי בי"ב שנייה יכולים להישאר 40 תלמידים. עזבו אותנו מאז 5, כאשר למעשה רק אחד נשק כתוצאה מהישגים לימודיים, וכל היתר עזבו מסיבות אחרות שאינם קשורים לנושא הזה. אנחנו נמצאים בסיום 36 תלמידים, כאשר בהמשך בכיתה י', סוף י', הצטרף אלינו ליאוניד, והתעודה שלו זה פשוט אטרקציה לעולה חדש מכל צורה שהיא וסוג שהוא, ועל זה אנחנו, כשאני אחלק, אני אקריא לכם את הציונים שלו, הוא באמת יוצא דופן מכל צורה שהיא. אני רוצה קודם כל להתחיל בתודה לכם, לתלמידים, שנתנו לי 4 שנים באמת נפלאות, מאוד מרגשות, מאוד חמות. אני מקווה שהצלחנו ליצור אינקובטור חברתי כזה שלא יתפוגג היום וגם לא בעוד שנה, אלא שישמר לאורך זמן. ואני גם מתחייב בזה שאנחנו ניפגש בשנים הבאות. אני אארגן מסיבת מחזור כזאת עם כיבוד דומה, ואולי הכיבוד זה חלק מהסיימנים הידועים של י"ב שנייה, שמאז התפגשה לראשונה, למעשה המפגש הראשון שלנו האחרון ללא כיבוד. מאז כל שיעור חינוך, כל מפגש, כל טיול, הכל בוצע במהלך שחיתות עקבה, מה שאני קורא, ובוצע יפה. אבל אני חושב שהגיבורים האמיתיים פה הם לא התלמידים וגם לא אני. אני חושב שהגיבורים האמיתיים אלה ההורים. התלמידים יודעים את זה כבר הרבה זמן, זו דעתי. אני חושב שתלמיד, רק כשהוא יגיע להיות הורה, הוא ידע עד כמה קשה להביא ילד למצב כזה, עד כמה לפעמים המלאכה היא כפויה טובה באותו רגע, לפעמים לקבל את הצעקות כשאתה יודע שזה לא מגיע לך, והילד רק יודע כעבור 5 שנים שזה לא מגיע לו, אבל לכן כבר יש את השיער הלבן. אני חושב קודם כל שמגיע מחיאות כפיים גדולות להורים, שהם פשוט הורים נפלאים. אקדמיים, חלקם יהיו טכנאים ואני מתכוון הנדסאים. 23 תלמידים בכיתה הזאת,
ניגשו ל4 מקצועות לפחות ברמה של 5 יחידות. ואני חושב שלא הייתה כיתה כזאת הרבה זמן ברמה הזאת, ואני נוטה להאמר שאולי גם לא תהיה הרבה זמן. דבר אחרון, לפני שאני מחלק את זה. היו במשך השנים מספר פעמים שהמשמעת הייתה... לא. למה ירמתי בסוף את היהדות? אמרת כמו שאמרתי. נתתי עומד תמצא לקט. אני רוצה להגיד לכם, חבר'ה, באותו מצב, אני רוצה גם להגיד את זה להורים. היו מצבים שאני אמרתי בפנים ליבי, פרייר מי שלא הבריז באותו יום. ואני אמרתי לפעמים בפנים ליבי, פרייר מי שלא העתיק באותו יום את העבודה. באמת, לפעמים ההישרדות הייתה אולי תורת החיים הגדולה ביותר, אבל על מנת שהחריץ בסכר לא יהפוך לשיטפון, הייתי חייב להגיב כפי שהגבתי. אז פשוט אני חושב שכל הכבוד לילדים האלה, שהגיעו לאן שהם הגיעו, למרות כל הדברים האלה, ואולי בזכות כל הדברים האלה. אולי, ולא בכדי, יצא הראשון ערן מונטקיו. ערן, אנחנו יודעים למה זה. אני אומר לא בכדי, כי אני עבדתי גם עם אמא בתקופה ארוכה, בשיתוף פעולה, ולערן היו עליות וירידות, והוא הצליח בסופו של דבר, עבר את כולן. ואני מעניק לו את מטכ"ל, כי יש לו לדעתי ציון 100 בהישרדות. אמרת ביפה. דורון יקר, אחד הלשון ואחד הכתיבה. הדורון יקר, אני רוצה לספר שדורון יקר כתב לעיתון בית ספר, הוא בחור חד מאוד בכתיבה שלו, והוא כתב בעיתון בית ספר שעדיף להתהפך במהירות של 100 קמ"ש מאשר לבוא ב8 בבוקר לשיעור של מורה עצבני. אפילו אחד מאלה שצריך להגיד עליהם, ישרים בצנעה תעשה מלאכתם. ואין ספק שהוא הצליח בכל הדרך. אבי נחשון. פטר הידוע. אני רוצה להגיד על אבי שהוא אדם רגיש מאוד, לא רק לעצמו, יאמר לזכותו המלאה, לא רק לעצמו, הוא אדם רגיש לעצמו ובמיוחד לאחרים, ואני רואה שהתרומה שלו בבחינה הזאת לא הייתה קטנה על הכיתה. מרימי. המפציץ של הכיתה. תראה להם איפה מצרים, תראה להם. ראיתי את התמונה. אני רוצה לספר על יוסי מרימי. יוסי מרימי, הטוסיק שלו הולך כמו פירמידה, וזה בגלל שמעולם הוא לא ישב עליו. אבל שנה שעברה, הבחור 3 חודשים... ההורים פה? הבחור 3 חודשים החליט להיעלם מהלימודים, לא צריך ללמוד. מדי פעם טלפון לאמיר, יהיה בסדר. אני אומר לו, תירגע, תשאר בבית, תהיה בסדר. ואז הוא הגיע לי במאי, כאשר יש לו שלילי ב-17 מקצועות מתוך 15, והוא אומר לי, שמע אמיר, אני רוצה בגרות. אמרתי לו, לכיפק, תשב. אז היה לו קצת קשה, הוא ישב, הוא הוציא בגרות שנה שעברה, והשנה אותו סיפור. גמר את מחצית א' עם 7 שלילים, עם 7 שלילים. באו המורים, והוא כתב טכנאי, אני רוצה טכנאי.
לקח לצוקר, מרכז המגמה, רבע שעה להירגע מהצחוק עד שהוא ענה לי. אמרתי לו, אל תדאג, הוא יהיה טכנאי, הוא יהיה הנדסאי, הוא יהיה מהנדס, הוא יהיה הכל. תן לו יומיים ללמוד בשבוע וזה יהיה בסדר. חבר'ה, הבחור הלך לטכנאים ותקבל. שלומי מנחם. אני רוצה לספר על שלומי, אולי את הדוגמה הכי טריה שישנה. למה מהאמצע אבל אני לא מבין? זה מה שבא בארגז, מה אתה בוחר, רוצה לאכול. אותך אני שומע, רמי. למה אתה חמישה איתך? איך יש דבר הרבה? אני רוצה לספר על שלומי, את הדוגמה לאחריות שלו. אתמול טלפנתי כמו שטלפנתי לכולכם, וביקשתי שהבחור יביא קרח. מה עושה כל אדם? אומר אוקיי, להתראות ומביא קרח. לא, שלומי, והוא חונך לזה רבותיי, התקשר 6 פעמים לברר איזה משקל, איזה גודל, כמה, איפה לשים וכן הלאה, והלוואי שכולם היו כאלה. רון קובל. על רון אני רק יכול להגיד שפרט לזה שהוא אדם נפלא, אני יכול להגיד על זה שהבחור עבר כל כך הרבה עליות וירידות ובגלל האופנוע או האין אופנוע, איך שתסתכל על זה, והצליח לעשות תמיד את העליות בזמן הנכון, באייטם הנכון מה שנקרא, וכל הכבוד לו. ג'ו! אני רוצה להגיד לכם שהיינו 39 בכיתה וביקשו שג'ו ייכנס לכיתה בתור ה-40 ואני בהתחלה התנגדתי ואני חושב שעד היום לא הייתי סולח לעצמי אם הייתי ממשיך להתנגד וזה הבחור היחידי שאני יכול להגיד בריש גלי שאני בתור זרע שקלתי יותר ממנו. יוסי אליי. הוא עדיין שוקל יותר ממנו. ערן כהן. ערן כל שנה החליט שהוא רוצה לעזוב. ערן, השנה זה בסדר, אני לא אשכנע אותך, אתה עוזב. אין בעיה עם זה. גם לערן, מה? צחי פרחי. צחי פרחי הוא חוצפן בצורה לא נורמלית. יכול להיות. המורים, הוא היה פותח את הפה, המורים היו מתחילים להזיע. זה הגיע למצב ששנה שעברה אצל מורה מסוים, כן? הוא הוציא אותו בגלל שהוא פתח את הפה והוא נשבע שהוא רצה להתעטש ולהוציא לך, אני לא יודע מה. אמרתי. הכל כתוב לך, יש לו למטה, את הכל כתוב. דורון פישביין. למי שיש אופנוע ים שיחפש את דורון בעוד 2 דורון ינגח אותו עם איזה סטיל או דבור אני מקווה. על דורון אני רוצה להגיד שהבחור עד היום, אם הוא לא היה יהודי הוא סביר להניח שהוא היה בחיזבאללה. הוא נוהג לקחת את האופניים שלו ולנסוע במהירות של 50 קמ"ש בין האוטובוסים. אותי מעניין איזה אוטובוס מגיע ל-50 קמ"ש. דורון אליי. הכלים, אני לא יודע, לכלים הוא לא הגיע עדיין. משה